טוב, חנקתי אתכם מספיק. אוי, סיטון, סיטון? מה הולך? שירה במבחן, בהצלחה. למה את פה אם את במבחן? בהצלחה. דן פול, מה הולך? אסף, אסף? אספה? אחרי אמרתי, זה לא נכון בטוח, אבל... פאק. איזה מבחן אבל? מה הולך? ליאם, דן פול, בוקר טוב. שבו צ'אט. קמתי עכשיו. אוקיי? בגלל זה התאחר הלייב. קמתי אשכרה עכשיו. והייתי צריכה להתארגן. ו... אני שבועה רצח. דיפסי, מה הולך? מבחן באנגלית? אחלה מבחן באנגלית, מה? קליל. וואי, חייבתי מבחנים באנגלית בבית ספר? 10 דקות אתה מסיים, יוצא. כל השיעור הפסקה. איפה אני תפוס ספיד שלי? אם יש עדכון אני אתבאס טיפה. וואו, וואו, וואו. אני מרגישה עייפות. לא כיף לי. ממש ממש לא כיף לי. בסדר, נשחק. Need for Speed, נקום על עצמנו. יהיה בסדר. Need for Speed? כן, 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 כן. רגע. לוקל... לא. Use... Yeah, local, local data. Yes, yes, yes. מה לך, אלפא גוד? בוקר טוב. כמה לך כל המחשב? איזה 12,000. דן פה, מה נשמע היום? יש הרבה פרויקטים לעבוד עליהם. וואו, וואו, וואו. נראה לי לך, בגלל עצמי איזה מיץ. משהו עם סוכר שהיא טיפה. יאיר אותי. אומייגאד, אולפן? אל תקרא לזה אולפן. זה נשמע מצחיק. חדר סטרימינג, זה נשמע יותר טוב. אבל תודה. בוא נראה אם זה במקום שזה אמור להיות. אני לומד משהו בעיצובי אינטרנט, מה מגניב! אחרי זה תלמד אותי גם. הכל בסדר, אל פגוד. חזק, הבנתי שחזק. ענק. החדר, רבתי חזק. שנייה נלכת לבילת ממיץ. עצמי הרצח. וואי, יש לי משהו שאני רוצה לצלם לכם, ובשנייה שאני אצלם את זה הוא יזוז. תסתכל עליי כמו שאתה עושה תמיד. אומייגאד, אומייגאד. תקשיבו. אני שולחת בדיסקורד. רגע, אתם חייבים לראות את זה כל פעם שאתם רואים אותי מסתכלת לצד, זה בגלל שהגרביל שלי מסתכל ישר עליי וזה מלחיץ אותי, כי אני מרגישה שמשהו מסתכל עליי. תסתכלו ב-cute, cute pictures. רגע, אני אבחר את זה, what the fuck. אני שולחת את הגרביל שלי צופה בי בזמן הלייב. זה מלחיץ אותי רצח. תסתכלו בדיסקוד, קיצר. מה כולם ישנים? שמע, הלכתי לישון ב-3 נראה לי. אני חוזרת מהעבודה רק באיזה 12. תשתי קפה, מה הולך? אמא. What the fuck? תשתי קפה, לא שותים קפה, שותים מיץ דובדבנים. רגע, צ'י. אני יכולה מיץ דובדבנים. הבאתי מיץ דובדבנים. צ'טי ישנה כל היום. פשוט כל היום. די, נו. מיאו. תשים מיאו לשם, למיקרופון. לא? סקורה גם ישנה כל היום. היא כמוני. נכון?
נשים אותה ראשון. לא נהיה לא נחמדים. מה לך, נעם? יאללה, היינו פה. נשבעת? לא יודעת. נשבעת זאת לא אימא, נראה לי זאת אנה. יש לי הרגשה כזאת אימא לא הייתה רושמת בצ'אט. קיצר קורנצקה, מה נשמע? יאללה, היינו פה? די. מה זה החניקות האלה? היי, המזכיר שלי מלא. טוב, שמתי אותה לישון ביחד עם אדון קוזה. נראה לי שהם יהיו בסדר. נראה לי שהם יסתדרו. הנה, דיפסי צודק. נכון זה מלחיץ רצח? למה אני לא מראה לכם את זה פשוט? אני יכולה להראות לכם את זה ואני לא מראה לכם את זה. קיצר, קליטו איך הוא צופה בי. איפה הוא? Cute pictures. זה לא קיוט. ככה רק תדמיינו שהוא מסתכל עליי, ואז הוא מגיע יותר קרוב לפעמים. ותחשבו שזה ממש ליד ה... כאילו, זה ממש פה. בדיוק שמתי בית ספר, זה כיף לסיים בית ספר בשעה 12? בא לי גם, כאילו. כאילו, יותר נציימתי אבל, לא משנה. הבנתי, לא חשוב. טוב, נראה שאנחנו חייבים ללכת להמשיך את הראנר. וואו, אתם מבינים, לפני כמה ימים אמרתי אני אמשיך טיפה אוף סטרים, שיחקתי אצל ליאור במחשב והייתי בטוחה שזאת השמירה שלי, עד שנכנסתי לשמירה שיחקתי קצת ואז אמרתי רגע, למה אין לי חלק מהמכוניות? ואז אמרתי רגע, אבל עשיתי את הדריפטים, למה יש לי את הדריפטים? ואז קלטתי שזה שמירה של איזה יום לפני, אז כל ה... כי זה סתם שיחקתי איזה שעה וחצי, אבל לא משנה. Shit happens. טוב, נלך לפה, רק נראה אם יש לנו אשכרה מכונית לעשות את זה. אתם הולכים כבר לבית ספר? כאילו, פיזית הולכים לבית ספר? וואי, איזה כיף שהמורה לא הייתה ואז אתה כזה הולך. איי. אני חושב שלא אמרתי לאנשים שלום. אתה נותן לי לזוז? אוקיי, לא משנה. קונסק אמר לי, בוא איתך. אני לא צריכה את האוטו הזה בכלל. למה אני סיכלת עליו? נראה לי... לא משנה. באתי להגיד, עשיתי כמה דברים, אבל עוד פעם זה היה בשמירה, אז קודם משנה. טוב, קיצר. איפה הרכבים שלי? מה הולך? משולש פיצה! משולש פיצה! כמו יש לי אאודי, כאילו... קאמון. בוא נבחר אותה כי צריך לעשות לה כמה דברים. אומייגאד, אני לא מאמינה. צ'ט! אני לא מאמינה. זה לקח לי... אומייגאד. זה לא אותה שמירה. תקשיבו, זה לא אותה שמירה. אבל זה לקח לי את הכרטיסים שהשתמשתי בהם בשמירה הקודמת. זה בסה. היום בכיתה וצעקות. ריבים בכיתה וצעקות? מה קרה? טוב, מיוזיק ווליום, אנחנו נהיה בלי, כי אין לי כוח לקופירייט שאני מקבלת מזה. לייב קודם הייתי חייבת למחוק, כי הוא היה פשוט too much. טוב, צריך לשפר אותו, אבל טיפה. אין לי כוח... לבעיות.
וואי, לא בא לי להשקיע על הרכב הזה, אבל... אני חשבתי ללכת להביא בכלל איזשהו רכב מהאספנות שאוספים, יפה. מהאספנות שמוצאים. אבל אני לא יודעת... לא בא לי לבזבז איזה רכב, באמת. מה אני אמורה בכלל לשפר את זה בנראה בקטשאפ פאקס? הורס פאור טופ ספיד, קוטר מייל. קיצר רק חוזק, זה מה שאתם אומרים לי פה. זה וגם טוב. זה כמה דברים טובים. טוב, הרכב חלש הזה. קל לשפר אותה. טוב, זהו, אני לא... 205! מי צריך יותר מזה? אני הולכת להשקיע עלייך שקל יותר. אין, זה לא יפה, משולש פיצה, זה לא יפה מה שאתה עושה פה, עם הפיצה שלך. נראה לי שאני יכולה לשפר את האוטו ב... רגע. ומה אני עושה סטביליטיון? לא כזה משנה. לייטווייט. טכנית. סטנסיטיוטי. טוב, לא בא להגעת בזה עכשיו. אני אסתתי פה באוטו וניגע. בכל מה שצריך. יאללה, בוא נציל איזה בחור שנראה לי... לא של הבנק הפעם. הוא עשה משהו, ירו בו נראה לי או משהו. ספידון. אתה יודע בזה, אני מפסס, מה הולך פיקאצ'ו? דריפט. אפשר לעשות כמה דריפטים. יאללה, ניקח איזה בחור מ... נראה לי שהוא בורח במאפיה. משהו בסגנון אליי? לא באמת אכפת לי, יאללה. יאללה. יאללה, היינו פה. Think you can lose those cups for me? בואי. איזה מניאקים, רציתי לעשות פה דריפט, הם הרסו לי את הדריפט. אופס, סורי. בא לי לשבור כמה מכוניות. מה הולך יעקב? ראיתי נכון? אם לא ראיתי נכון את השם אני מצטערת. הנה עשיתי. נייס. Let's go. You enjoying this? זה need for speed? Yep. Oh my god. רכבים של אנשים אחרים, אז לא כזה אכפת לי. וואי, חבל לי לתקוע אותו באיזה עמוד או איזה מכונית אחרת. טוב, זה לא אמור להיות קשה יותר מדי. נראה לי שהם אמורים לעזוב אותי עוד מעט, עוד איזה קילומטר שתיים. איפה הונדה? אנחנו בראנר, מה איפה הונדה? הונדה של מרוצים. תודה, תודה שעזרת לי לעשות שם דריפט, זה היה מצוין. מה? איזה מניאק. וואט דה פאק. שמע, אני הולכת לשבור אותך, כאילו... יש לי רכב ללא מעצורים. בוא הולך, דארק פנדה.
זוזמני. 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 חייב להגיד שהם היו קרובים במערה לרצוח אותי. אבל אין... אומייגאד. איפה הונדה? הונדה! אבל זה רע, נראה שפה רק אאודי מגעילה. כן, יעקב, מה נשמע? אני שומע את הכסף לביא השנה הבאה. את ה-500 שקל האלה? עכשיו לי אוכל, אומייגאד, ליאור, אפשר גם אוכל? ליאור? למה אין לך סאונד במשחק? מה? למה אין לך סאונד במשחק? יש לי סאונד במשחק. אין לך סאונד במשחק, שומעים רק אותך. שאת למה אתם אומרים ששומעים רק אותי? אתם אוהבים לשמוע רק אותי, תגידו שאתם פשוט אוהבים לשמוע רק אותי. ניסית לקבות את המוזיקה ולא הלך לך. לא. אני שומע את המשחק, מה אתה רוצה? אוקיי. אז לא יודע. נראה לי שסתם לא חזק מספיק. למה אתה מכיר אותי תסביכים? לא, לא, לא שמעו כלום. רגע, צ'אט. דיאור בא לספר בעיות. היי מעריצה, מה הולך? השאלה אם אני יכולה למצוא את הלייב? את הלייב לא בלייב, יש מצב? אני רוצה לראות אם שומעים, נראה לי לא מדמיין, כי אני הסתכלתי על הלייב של... שלפני איזה שבוע וכן שמעו שם. האם אני טועה? יש מצב שלא שומעים את המשחק, אומייגאד. שד, איך אתם לא אומרים לי שלא שומעים את המשחק? זה החלק הכי חשוב. What the fuck? כרגע בא לי זבוב גדול. אומייגאד, תערוג אותו, תערוג אותו. אין לך את המחבט הזה עם החשמל? טוב, צ'אט, אתם לא עושים את העבודה שלכם בתור צ'אט. ואתם לא אומרים לי שאין לנו סאונד. אבל למה אין סאונד? אם לי יש סאונד, למה אתם לא שומעים אותו? למה ליאור הלך? לא הבנתי. למה ליאור הלך? הוא הלך? כאילו אני אתקן את זה בעצמי, כאילו אני יודעת. בו בבנאי מצליח לתקן? כן, כן, כן. למה יש רק 7 צופים, 7 הצופים הכי איכותיים בעולם? למה המסך שלך נראה מוזר? שלך נראה מוזר, תעזוב לי את המסך. לא, הוא אוקיי, כהה מדי. זה לא מה שבאת לתקן. אוקיי. OBS. תמשיך הלאה, אדוני. צריכה פה לעשות נראה לי שזה ייקח מהמסך. אבל זה לוקח מהמסך פה. לא, מה פתאום. מה לא מה פתאום? אופס. מה זה על דיפולט אבל? אז רגע, גם לא שמעתם את השירים צ'אט? צ'אט, אתם גרועים. לא שמעו כלום, רק אותך שומעים מדברת. נשבע צ'אט, אתם הורגים אותי. אף אחד לא אומר שלא שומעים רק אותי, ומתי שומעים רק אותי? תמיד יש שירים. אתם דומים רצח? כן, ככה זה כשאנשים רוסים. סתם, סתם. כאילו, כן, גם, אבל לא משנה. בקיצור, נעבור הלאה. עכשיו אתם שומעים הכל, שומעים אותי, שומעים את השירים. וואי, איזה לחץ זה ששמעתם רק אותי. זה לא כיף ששמעתם אותי, זה
כזה... לא יודעת. Feels weird, man. אני חושבת להגיד שעדי את לא רעה. הייתי נותנת לה איזה... 7 מתוך 10. איי... לא נעים, לא נעים. וגם זה אומר שטריאת עלייב לא שמעתם שירים. זה בכלל מוזר. זה אומר שהייתי נראה כמו איזה סטרימר רגועה שהתחילה עלייב ולא שמה שירים. ואתם לא רוצים שאני אהיה סטרימר רגועה של... שאף אחד לא יאהב. You were policeyol? Oh damn. No wonder you're nuts. Says the guy who double crossed the house. That's totally different. כאילו הוא ברח מהמאפיה. כאילו לא מהמאפיה, אבל מאפיה. נקרא להם מאפיה, שיהיה. מה אקספטבל? אקספטבל. אקספטבל. Oh shit, man, sorry. יש מטרת טכנית, לא שמעתי. אז לא באמת, sorry. שמנו אותך. יש. And that's your stop. Good. That was fun. זה היה כיף. באמת שזה היה לא כיף בכלל. יש חמש? חמש? חמש זה מלא. זה מלא. Not all of it bad. So you're my mysterious benefactor. I have a chance for you to prove yourself. Anachim. Interested? I think you're going to have a good reason for putting us in touch. Wilson, sending you the info. האמת שיש לו סיפור מעניין. נראה לי... אני לא זוכרת אם זה בליג הזה, אבל... אחרי זה יהיה לה... משימה ממש מעניינת. שאתה צריך לנסוע בכל העיר ו... אופס! לנסוע בכל העיר ולחפש איזה... משהו, אני חושב זוכרת. חלמדון ושגרוע בו. Oh my god. ונכשלת? איך אתה יודע שכבר נכשלת? מפחד לא אמור לקחת זמן עד שיהיה השכרה בודקת אותו וזה? תלורד? אמרתי את זה נכון מעלה. לאן אני עושה את זה? אוקיי, אוקיי. ביפ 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 ביפ. כל תפיקת שהוא במבחן הבא. יהיה בסדר. כן, אני חושבת שהרשבון זה מי... אוי, שיט, לא עשיתי! שיט, בוא נעשה ריסטארט. אני חושבת שהרשבון זה עד כיתה ו' ועד בכיתה ז' כזה... זה מתחיל להיות מתמטיקה? רגע, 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 ריסטארט, ריסטארט, ריסטארט. אני לא צריך לצאת מפחד לתשובה לכלום. על מה זה היה? על מה היה מפחד כאילו? כאילו, מה בדיוק במתמטיקה היה? ניקוטוניק, מה הולך? טוב, לקחנו את זה לפחות. סטפ נט, ליד! היי, מה הולך עמיד? או, דאם. Oh damn. She's right on my ass. Stop, no, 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 היה לי חשוב להגיע ל-210 ואז להרוס את כל הפנייה. מה הולך גיל? נראה לי שאנחנו מגיעים ואז יתחיל לרדוף עלינו משטרה ואז רק נסיים את המשימה. The races are just one side of the business. The house has something bigger in mind. You mean the casinos? The house. Many other things. Lose me many. Damn.
איי, דיים. סורי. ממשיכים הלאה. כאילו זה לא קרה. מה אתה מקסטנד? אנחנו עוד שיהיה שם. אתה מקסטנד, אתה מקסטנד. הנה פה. זהו? בלי משטרך? עוד פעם עם הלייב של סמסונג גלקסי? זה נראה טוב, זה נראה טוב, זה נראה טוב. יאס, נייס. טוב, שמנו אותה. יש לנו עוד שלוש משימות. נראה לי. כן, שלוש משימות. למרות שזה היה משימה גרועה, היא הייתה קלה, זה היה 4 קילומטר. זה היה די קליל. יאללה, ניקס. Next. Yes, that convoy job you did for Weir wasn't a fluke. I'll have another. Job for you soon, Miller. I just wanted to say, I'm going to put the runner and the off-road. Hey, Jack, now goes the job. I'm knee deep in cloak and dagger crap. I wish I knew what it was. Wow, really? Cool. Maybe you should pull out. Sounds dangerous. Nah, Beat's driving bank robbers. Oh, shit. I'm sticking with it. But it's a speedrun. The money's great. And the work of it? I'm not on the way. Whoop! Oh, damn, I crafted it. Sorry. I need you on courier assignment today. Got a few things I need you to pick up for me. הנה, זה. Check a GPS. I better not. עכשיו אני הולכת והולכת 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 והולכת. נוסעת, נכון? Jump distance of 30. אפשרי. Yee. It's all target before time runs out. נשבעת שזה משהו שכבר... ש... אה, עשיתי פה פשלה רצינית ואני חושבת שפישלתי במשימה הזאת איזה 5 פעמים. בחרתי את כל המקומות בסדר הלא נכון. שם טובה מ-1 עד 10? 6. תלוי במה. Okay, let's get this over with. נשבעת, אמרתי 6 לפני שאמרת 6. אוי גאד. אוו, דיין. איך הקפיצה שלי? לינה נבארה. סלינה נבארו, שאנחנו שונאים אותה כי היא חתיכת מניאקית שדפקה לנו קטעים. נבארו is fixing more and more races and she's expanding outside the city too. אוקיי. נייס פלנטו תשע. עכשיו ששבע, איזה מניאק נשבעת. תראו, אתה גם גרוע במשחק, מה אתה עובר? לפה או לפה? לפה. Nice, making good time. 50 שניות אתה הגיע לשם. תקיף הקפיצה שלי, אני לא רואה. אם אני מפסידה, אשכרה נחשבת במשימה, אני צוחקת לעצמי. לקוזמה, הוא עושה הכל בשבילי. הוא
מתי קוזמה והוא עושה את כל מה שצריך לעשות. חושבת שכנסי ל-DLRP, האמת שדיברתי על זה, אני לא חושבת, כי אני לא חושבת שזה... אופס, אני לא חושבת שזה מתאים לי. אופס, לא לשם, לא לשם, לא לשם! אומייגאד, יש לי 22 שניות כי דפקתי את כל המשימה. קאמין דרייבר, דייבי צ'אנג' אני פה! אני פה! דיים, איזה הונדה, וואי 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 אז לא, יש אחד יותר קשה מזה. מה לא עשיתי? איפה הייתם רואה לעשות את הקפיצה הזאת? אני לא מבינה. אתם תראו שתהיה איזה קפיצה מתוכנת, לאהוב שהם אומרים לך שיש לעשות קפיצה כלשהי, יש גם קפיצה מתוכנת במשחק, אבל... לא ראיתי אחת כזאת, לא משנה. עוד פעם ניצא לאנשהו? מי אייסאפ? דקה אחת, אני בדרך. I thought he was smart enough to get the message. מה? למה? וואי, איך זה השתנה? הייתי בטוחה שילד נעשיתי להם כל מיני נכון, ואז בסוף יצא שכן, ואז עוד פעם זה השתנה, ולא הייתי בטוחה כבר. לא משנה. אנחנו חמודים? לא, אנחנו חמודים. יואו, טיפה חמוד. Hello, Ramirez. Here are the recordings. How many cop cars did you have to take out to get those? None. It's terribly disappointing. האמת שלא בא לנו משטרה אחת בכל השתי משימות האחרונות. זה די גרוע. יאללה עוד שתי משימות, ואז נראה לי יש לנו אוף-רוד. נכון, אין לנו עכשיו אוף-רוד. יש או שיש ואני פספסתי. לא, אין לנו, סבבה. אני רוצה את ה-GTR הזאת כבר. אבל יש לי מלא מכוניות שאני רוצה כבר. אני רוצה דברים. די. נמאס לי להיות עם מכוניות פגועות. מה אתה פאק? היא לא נכנסת לסמטאות מוזרות עם אנשים שאני לא מכירה. זה לא דברים שעושים. זה לא אותו בחור שהיה פעם שעברה. פעם שנה שלקחתי אותו. כן, זהו. אוקיי. קווי כזה, רגע, זהו, אוקיי. הבחור לא אוהב אותי. אני לא יודעת למה, הצלתי לו את החיים והוא לא אוהב אותי. סטאפ און איט. אם היא קולד יו, אנחנו אקספקטים טראבל. טראבל. אוו, שיט. זה לא משטרה, זה פאגס. זה אלה שרומסים אותי כמו מטורפים. His life is in your hands. Will he die? Will he leave? No idea. I get a random flight at the airport. Oh, then sorry. Twitch. צופים עכשיו בטוויץ' שלי. בערך אותה כמות צופים. היה לי פשוט צופים אחרים, כאילו, מארצות שונות, שנגיד הם לא באו איתי לפה כי הם לא מבינים עברית. חוץ מצופה אחד שעבר איתי לפה. פה, סולי. סולי. פה אני מסיע אותו, אבל הם מאחוריי.
מה? Yeah! Let's do this thing. Let's do this thing. אני לא נגעתי בך. לא נגעתי בך. נשבעת. זה היה דווקא דריפט טוב בזמן שהפלתי אותו. אני בא לי לשבור כמה רכבים. Oh shit. Oh shit. טוב, הוא באמת עשה את זה לעצמו, זה... לא הכל יהיה להיות אשמתי. זה היה די אשמתו. חייב טיפה נייטרוס לרכב הזה. לאן אני נוסעת לעזאזל? 4 קילומטר. הוא לא פנה איתי, איזה פרייר. What the fuck? אתם קלטתם שהמסעית עכשיו עברה בתוך המכוניות ואני לא יכולתי לעבור? כולם קלטו את זה? כי זה לא עובד ככה. לא, אני משחקת עם שאר הטקסטבוקס. בבקשה שכולם קלטו שהמסעית עכשיו עברה כמו איזה מטורפת. כזו יותר פשוט, אין שבו לא ניסיתי אפילו פורזה, אני לא יודעת. Oh my god. חצי מהם נשברו. מת. אוקיי. אפשר להפסיק לי את הקאבי כמו איזה... פאק. כמה? נתקע בו. הלך, מת. היינו פה. זהו, איבדנו אותה. לא יודעת את המשחק הזה, כאילו לא פתוח שסתם נוסעים. למה לא פתוח שסתם נוסעים? תוכל גם סתם למצוא כאילו, במשחק עצמו יש לך כל מיני achievementים וכאלה דברים שאת צריכה לעשות. חוץ מזה יש לך גם לא יודע כאילו את המשימות עצמם, כל הסיפור עצמו, כל מה שאני עושה עכשיו נגיד. כשמסיים את המשחק יש לך עוד הרבה דברים לעשות, יש לך, את יכולה גם להיכנס למולטיפלייר, באתי להגיד מולטיפלייר. כן, באי אקסס יש מלא מהם. אני חושבת ששחקתי בכל האלה שהיה באי אקסס. מה הולך? פיקדי? זה לא פיקדי בדיוק, אבל... פיקט. טוב, יאללה, בוא נצא את הראנר כבר. אני לא אוהבת לא אוהבת אותו ממש. ואני הולכת לפה. ואז יקרא לליאור שיעשה לנו את האופרוד. אבל צריך למצוא קודם את הרכב של האופרוד. במקום להוריד את זה? למה הכל? תורידי אחד. צחקי, תמחקי. ככה תמשיכי. סורי. המשחקיות, כאילו הנהיגה בפורזה יותר אמיתית לפי דעתי. ודברים כיפים מהרפון. אני צריכה להביא לך את מה שצריך להביא לך היום. מה שאני לא בא לי לצרק פשוט.
you have to do whatever I tell you. There's a disguise in your glove compartment. Put it on before you reach the location. There's no way they won't see through this. Come on. Ramirez set you up with a bulletproof. Oh my. People don't see what they're not looking for, Miller. Trust me. Why do you do this shit? You the new driver? Where are you? I'm almost there. Look, whatever you do, stay quiet and don't do anything reckless. Got it? Reckless? Who, me? אני אגיד שם משחקים לי הווי אאוט, האמת שהתחלנו לשחק במשחק הזה ולא סיימנו פשוט המשחק. זה בצחק שאת אומרת את זה, נראה לי עכשיו לי הווי אגיד כן, אני לא מאמין לשחק בזה, אבל שרון לא רוצה לסיים את המשחק. התאהבתי מ-Way Out, כאילו המשחק סבבה, אבל לא נגיד לא אהבתי את זה שזה חצי מסך, חצי מסך, זה ממש מעצבן. יאללה ליאור, המשחק שהוא הכי אוהב לשחק זה The Witcher. Oh my God, למה אנחנו לוקחים את ה... מניאקית הזאת. Car just got here. Hey, I don't have time to waste. Step on it. אני מאמינה שאני צריך לשחק בחרטה הזאת. טוב, בוא נראה. תכף זה לא נראה לי משנה. I don't care. Just drive. I don't care. Just drive. אני לא אוהבת אותה. Have we met before? Nah, I remember you. Can you keep your mouth shut? Good. Can you keep your mouth shut, שאתי אמרה לי? איך בא לי להעיף את המערכת? זה מה שאנחנו רוצים לעשות. Desert contact. She'll know what it means. Next up. Oh, shit. תכף זה יותר טוב לי. זה יותר טוב לי. אבל מה אתה משחק ביום יום? יש דברים שאתה משחק בזמן האחרון טיפה. יש משהו שאתה כן שחקת לפני כמה... בן אדם יגיע את באף! תנו לו לגעת באף! מה זה זה? אתה רואה? זאת הייתה השאלה הבאה, אני עניתי קדימה. אוי, שיט. טוב, אז קודם לפה. זה לא כזה משנה. Officer Donut Hole got his payoff. They still haven't caught Morgan and his crew. They'll get him. No, they won't. Not without help. טוב שתהייתי בתכנון הידר שלי. יש מצב שטעיתי שם? לא משנה. כמובן המשחק, ואם עדיף לקנות את זה או את פורזה, אז ממש... כאילו, בחירה אישית, אתה מבין? אני לא יכולה להגיד לך, זה עדיף, כי לא שחקתי בפורזה. ואני חושבת ש... כמו שאמרתי כבר בעבר, זה כמו אייפון וגלקסי, יש אנשים שאוהבים את זה ויש אנשים שאוהבים את זה. והוא עולה נראה לי איזה 15 יורו או משהו כזה. Skyhammers go. That's all of them. And hey, nice time. כן, לא עשיתי את הצ'אלנג', שכחתי ממנו. סתם בזבזתי כסף. כאילו לא בזבזתי, אבל... לא, לא, לא צריך, לא צריך, לא צריך.
Мужчина, там маникет. Not sure. Why? Do I know her? She a street racer? Don't think so. Strictly professional. Well, she's fast and quiet. That's a rare combo. That she is. Keep her on the list. Keep her on the list? Oh my god. She likes me. יעוד מישהו בא לאכול שם באחד הצהריים? כן. כן. Nice driving. See you again. Oh, yes, you will. נראה לי לשחק ולורנט מחר. רגע. לא מחר, אחותיי. תקשיבו, מחר רשמתי שיש לייב, אבל יש לי גם בדיקה, וגם יש לי... אני הולכת לעשות חיסון מחר. אז אני לא יודעת אם אין לי זמן לעשות לייב. כנראה שאני צריך לבטל אותו. Oh my god, קיבלתי איתה. BMV. M2 לא, M3 גם לא. אני מחכה לאיזה M4, M5. Boys, Navarro's up to something. Of course she is. I don't know what it is, but the cops are in on it. And she mentioned something called Skyhammer. Just how many strings is that woman pulling? Doesn't matter. She can't stop us. How did you find that out anyway? Drove her around. Mazda downtown time. You know, girl stuff. You what now? Just keep your eyes. יותר מעניינות ש... בשר לא טוב בבוקר? האמת שאני... לא יודעת להגיד, לענות לך לגבי זה, אבל אני אישית אוכלת מה שבא לי פשוט באיזה שעה שבא לי. מילר. Oh, thank God you picked up. I need your help. ג'ימי? שכיבו אחרי זה לא נגמר טוב בשבילי, לגמרי. ליאור שרמה זה כבר בדרך. סטיין אנקאמי... No problem. No problem, איו. איזה המבורגר בצד? גמבורגר. האמת שהמבורגר דווקא פחות בא לי. אני חושב שאמרת שוארמה זה דווקא יותר מתאים. שוארמה יש יותר בשר, וואי איך בא לי שוארמה. בצד וחומוס ודברים טעימים וקצת צ'יפס. היי, מנטליקס, מה הולך? זה טיים טרייל ואני נוסעת פה כאילו לא יודעת מה. כאילו אני בדריפט זון בלי טיים לימיט. אנשים עוצרים באמצע שום מקום. אני עדיין לא מבינה את זה. שאומר את הטעים, אבל יקר? מה פתאום? שאומר יותר זול. שאומר עולה לי 40... לא, 37 שקל. זה כלום. לעומת המבורגר. אלא אם כן אנחנו לא אומרים את זה, לעומת המבורגר, ואז אני לא יודעת. אבל לעומת המבורגר שואל לך איזה 60? משהו כזה. מה שתלוי מאיפה אתה יכול להיות שצריך לזה יותר יקר. סורי. סורי. יאללה, איפה הסיום? ליטר שוקו. וואי, ליאור יכול לקנות שוקו ולשתות עכשיו את כולו בכיף. אולי זה 60? אומייגאד, איפה אתה קונה שווארמה? הולי פייק. וואו, מה זה? זה לא כזה הוא. כי זה לוקח לי את הקורטר מייל ואת ה-0 ל-100 שזה לא כזה טוב. יש לו...
כן, אבל זה לא קשור ללא טוב, זה לא טוב לגרון אולי חלב, אבל תמיד אומרים שהכי טוב לשלוט מים, בוא נגיד ככה, כן? הנה, מנה של אורן זה 40. יש לי פה ליד הבית מישהו שעושה לי משלוחים. 37 שקל, אוה מיי גאד. הוא אשכרה בא עליי עכשיו. יאללה, איזה שער, מה זה לא טעים. עד שדווקא פיצה פחות בא לי. לא יודעת. כאילו, יש טעמים שבא לך בשר ויש טעמים שבא לך חלבי. הארמה זה יותר זורם עכשיו. סורי. אבל אלק תקנה אותי. היי היי, מה הולך? וגם פיצה זה לא חייב לערב, אבל לפחות ליותר צהריים. כאילו פיצה הייתי מזמינה נגיד עוד זה שעתיים שלוש. אופס, נתפסתי איתה. אתה גם בתל אביב, זה כן, אוקיי, אז זה משהו אחר. כן, אז לוקחים את ההונדה? למה שההונדה יותר חלשה? בהרבה. לא, אני אקח את ה-S2000. אופרוד, ניקח את הפורד, אאודי, ויאללה. גם הוא חוזר מבית ספר באחד, אני בשוק. איך היה בבית ספר? אני פה כדי לפגוש אתכם אחרי הבית ספר. להביא לכם את הזמן. קחתי מקדונלדס ובאתי, אוה מיי גאד, צ'אט, מה יש לכם? תפסיקו לדבר על אוכל! I was checking up on Jimmy, an old client of mine. And La Katrina wanted a rematch. This girl from League 73. היי ג'ין, מה הולך? Set up. Navarro. בית ספר חדש, זה דווקא נחמד, נייס. כמה בית ספר חדש אבל? דפקו לנו קטע. אכלתי, אבל כן, עשיתם אותי רעבה. אותו זה נשמע רע משום מה. משטרות. כן. זה הצ'ופר הזה שמוריד לי את האוטו, לא? הוא עושה לי דיסייבל לכל החשמל. כן. או שיט. אתה פאק, אחי. כן, להביא טק לגמרי. זה לא נגמר טוב. איזה אותו מגיל יש לי. זה לא נוסע, צ'אט, זה לא נוסע. אני לא יודעת אם הרכב הזה מספיק חזק, אשכרה. היי, צ'יל, צ'יל, צ'יל! אין את הרעש, עם הרעש של הזה לא שומעים את השירים, אני גם לא שומעת פעם עכשיו. והשירים של המשחק הורדתי, כי היה קופירייט.
הלאה ג'ס! הרג מישהו עכשיו. קולט את זה, נכון? נראה לי שיש לה את הרכב הכי טוב שיש כרגע. חוץ מהדריפטים, שהוא יותר חזק טיפה, אבל... חזר עוד אחד. לא, זה אותו אחד. צ'יל, פליז! פה קבוצות ממש מוגזמות. כאילו אני סופרמן. לא, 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 התכוונתי, לא התכוונתי, לא התכוונתי, לא הייתי פה, לא הייתי פה, לא עשיתי כתות. דאם, איזה טעות עשיתי. כן. כן, הבחור הזה לא, לא רע. טס על מסוק בתוך ה... בתוך העיר פשוט. בסדר, תקעו ב... לא יודעת, אחד בשני, מה שבא לכם. You better ready for some fun. כן, במשחקי... ולורנט, אני לא עושה משחקי טובים. הופה, כל הגנג נוסע ביחד. איזה מגניבים אנחנו? If we go down, then we go down together. וואי, איזה מניאקים מלא! מה זה? היה עניינים. וואט! מישהו קלט את הקפיצת... אוטו הזה? לא יודעת מה זה היה. כן, בטח. Okay boys, let's get out of here. Okay, let's get out of here. Okay, אימא לי. כאילו הפלנו את המסוק הזה כזה טוב, יאללה, סבבה, הכל טוב. איך, מה קמרו? איפה ה... לא. נמצא את ה-GTR כבר, משהו טוב, מעניין. מה זה, דודג'? הנה, אמר בה, לא? מה עם שלוש? וואי, איפה המכוניות הטובות? איזה ביוס. פיצה פצץ? האמת שזה נשמע לי מוכר. מה זה? מאיפה זה? Barely. They had some sort of helicopter device, Skyhammer. Can kill a car engine dead in its tracks. Navarro gave it to him. Skyhammer, you say. יש לנו ברירה? אין, אי אפשר עם ה... האמת שיש להם שירים ממש טובים, אבל... קופירייט! תשמע, אני חייבת להוריד את הגגון הזה ששמתי על ההונדה, כי זה נראה רע. עכשיו נתקן את זה. עשיתי טעות. זה נראה רע, רע, רע. זה... זה. כן, אני מחזירה את זה. אני מצוין! טיפה יפה. עכשיו טיפה רעבה גם. אבל סבבה. ואני אקח את ה-BRZ, כי זאת... זה הרכב היחידי הנורמלי שאפשר לנסוע איתו בחוץ. פיצה זה טעים! פיצה מטורפת?
Meet the Gambler. Oh, damn. עכשיו ניסה לשם עם הרכב הזה ואז נחליף. נראה שצריך למצוא על סטריט לשם. אוו שיט! אוו שיט! בואי! רגע, דה גמבלר זה לא אחד שאנחנו עובדים בשבילו? או שאני טועה באנשים? נראה שאני טועה באנשים. אה לא, כן, זה היה אחד שאנחנו עובדים בשבילו. ביי בריצה, תביא משהו לאכול. שפצים מתחת לבית. וואו. אני לא אוהבת גם את ה-S2000, היא לא כזאת חזקה בשבילי, כאילו היא לא, כרגע לא כזאת טובה. צריך משהו טוב. פשוט אני מודיעה מראש שהלייב הזה הולך קצר, קצרצר, קצרצר יותר. I bet the city cop is down at the precinct right now throwing darts at your mugshot. I'm sure he is. What's up? Bookies are giving you 101, you'll make it into the outlaws rush. היי, ג'יי, מה עולה? I say we even the odds. אין לי מתחת לבית, אבל יש לי 5 דקות מהבית, שזה כלום. כאילו, 5 דקות הליכה. Plenty of street leagues outside the city, kid. There's noise bomb, free ember militia, silver six. They might even help with the house if you ask nicely. With the house gunning for us, we're gonna need all the allies we can get. Good. You're my ace high, kid. I'm not letting you out of my sight until the cards come down. והראנר שלו קשור שום דבר. אני... סבבה. סבבה. סתם אני מצוין. סתם אני... מתבחנת. רגע, איזה לבל זה? אתה חושב שזה כזה משנה בדריפטים? זה שוארמה... זה לא שוארמה מגעילה, תפסיק. תפסיק ל... די. זה לא שוארמה מגעילה. פשוט לליאור יש... עודת ציפיות. או שיט, לא החלפתי אותו. טוב. בבקשה. יפ, רכב מרוץ שעושה דריפטים. עושה את העוד ריבר זה לעשות הפסקה? מה הפסקה? מה זאת אומרת? כאילו הם תמיד עושים הפסקה בערך בזמן הזה של השנה, אבל הפסקה עם אפשרות לא לחזור או הפסקה כאילו כי הפסקה גם לטומי ההפסקה ממש ארוכה. וואלה, אני תומע הפסקה מטורפת של איזה 3 חודשים. We exist in curves and motion. We skirt the knife's edge between life and... יאה, יאה, אני כל כך שומע את הדיבורים שלו. סורי. בסדר. אבל רגע, לא יוצא עוד פרק לפני שהם יוצאים מהפסקה? לא הסתכלתי אפילו. יאללה, יאללה. Difficulty for 500. רגע, אני מתיישב כמו שצריך. היי, אלה, מה הולך? You can't see yourself in our
I do this for the rush. מה קורה עם הרכב היום? הלו! טוב, יש לי עוד סיכוי, אני לא... באתי לעשות ריסטארט, אבל... נראה לי שאפשר עוד לתקן את זה. אין מצב, אני אשלחה 500. אלא אם כן יהיה פה איזה... שיט. מה קורה פה? למה אני יכולה לתקן את ה... רגע, ריסטארט. שנייה. נראה שאני לא יכולה לעשות את זה בפנים. בוא הולך איתן. רגע. מתי נתקן? שאני רוצה לדבר הלא נכון? לא, לחצי על הדבר הנכון. לא, הייתה אמור לעשות מור אנגל, לא פחות אנגל. אתה יודע, אז מה נשמע? כולם באים לפה רעבים, נשמע את... סבבה, טוב יאללה. נראה לי שתקנתי, אני חושבת שזה יותר טוב. יאללה. We exist in curves and motion. I יודעת מה אתה רוצה להגיד, זה בסדר, אני יודעת. וואי, איזה ג'אנטים יפים יש לו. שבעת האשים איתה אותו, שמת את זה על לס במקום על מור. נראה כן, כן, תאשים איתה אותו. מה קורה? I do this for the rush, boy. אני עושה 500 שקל, אין מצב. סלקום? Oh my god. אין, לא יהיה 500. לא במצב שלי. לא במצב היום. יצאתי מזה בצורה סבירה. רגע, איתן, ראיתי את ההודעה? כאילו, לא קראתי, אבל ראיתי שרשם את ההודעה. עד שאני אקרא אותה. וואן סיקונדה. טוב, מה אני אגיד לכם? לא נעשה 500 מטר, אין מה לעשות. I
Bye. There goes the noise bomb record. Well done. טוב, בסה, מה אני אגיד לכם? לא נורא, יצא. אני זוכר את זה עד עכשיו. כיף, נראה שאני נהג טוב מאוד. יאללה, מה מגניב. לא נכון, דווקא פרטנר סבבה. אני אעשה פרטנר. טוב, בסה, באמת? גם, שמו גם, מכל החברות שהייתי בהן, פרטנר באמת הכי טובה. אבל גם להם פעם באיזה חודש-חודשיים נפל לאינטרנט לאיזה יום. לא חודש-חודשיים, חודשיים-שלוש ככה. עוד אבל בכלל גרועים. I'm sorry, Kevin, how you doing? Nice job on the whip snake. I'm sorry. Do you want me to change the car and then the BRZ will be nice and safe in my garage and I'll just have different stuff, you know? לא כולם אבל באמת מודים. כאילו, הם מודים אבל לא מודים מודים. תשאר... בא לי לשפר אותה. Sorry, Kamen. I'll try to keep the car safe. I promise. Whoa, come on, Dvari. Top. Go. I can't do. כרגע אני במצב טוב, יש לי שלוש כאלה, שלוש כאלה. אני לא חושב שבאתי לא שתר לי. פעם קרס לי האינטרנט לכמה ימים, לא, מוגזם. שעה, ואני מאבד את זה כבר. Okay. What are you gonna do? Hmm. Tabo namshikh, ani khoshevet. Ma? Tzerch 230 ve yesh li 233? Lo. Lo sheze kadem shane ot pam bedrif, ze lo kadem shane, aval atay. Chidore. Vay, ze male zman. Male zman. נשבעת השם בטלפון משחק קנדי קראש על אופליין. אין מה לעשות. שרון. מה? מזמינים שווארמה? את זוכרת שעשינו איתך תחרויות מי יותר טוב בדריפטים? כן. ואת זוכרת ששמנו על ידני? ושמנו על הילוך שני ולא אלינו? וזה היה ממש טוב? נו. באת לנסות? למה? כי אני לא זוכר אם זה עבד טוב או לא. כאילו, את זוכרת שעשינו דריפטים טובים. במה אני זוכה? בשווארמה? אין פרס. בסוף זה הבעיה בסיסמה? What the fuck? Just came back from taking the dog out and... Oh my god. And chilling until I need to go to work. זה היה בשבילך. הקראתי לך. וואי, וואי. Nice game and staying moist. אני עייפה, מה קורה פה? אני כאילו קמתי ואני לא קמתי. מזמינים שואר, מה אני מה זה? זה חשוב. זה, oh my god, איזה דברים גורים. הלכתי על ה-next tech כדי לקבל את ה-next tech ואני מקבלת דווקא על מה שיש לצ'ידורי ו... לא מקבל את מה שצריך קצת. או. סביר. שווארמה גיימינג. זה בא עם מורות מהבבים. Always stay moist clear? Do you always stay moist clear? Do you? I don't think he likes the moistness, dude. He's against it.
בא לי המבורגר. זה שיט, זה פשוט, זה פשוט צ'אט של אנשים רעבים שמדברים אחד עם השני, כמה שהם רעבים. מה נהיה מאיתנו צ'אט, מה נהיה? עוד מעט קבלי ספונסר מרעבים ברעבים. וואו. לא, זה לא. זה לוקח לי כל כך הרבה לעומת מה שהוא נותן לי. No, it's against the wasteness. I'm sorry, I think he is. לא הבנתי, אתה רוצה שאני אכנס להילוך שני ויישאר שם כאילו? שלישי ויישאר שם? אבל אני לא צריך לדרך לזרק בידני, זה קשה. לעלות שתי הילוכים ולסוח. כן, אבל אם אני אקרת, אני צריכה להוריד ולעלות ולהוריד ולעלות. למה זה טוב ורע באותו זמן? טוב, מה אכפת? אבל אני לא צריכה את האיירטיים הזה. מה אכפת לך? אני אוסף אותו אחרי זה, אני נתקעת איתו. מהמטבע החדש שלי יש כל כך הרבה ארסים, זה הורג אותי. בכל מקום יש ארסים בכל מקום! טוב, זה נתן. just clear. זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה טוב. כאילו אם אתה רוצה כך, תנסה, אבל... אתה יודע מה, אני אתן לך איפה שעשיתי עכשיו, כדי שתעשה שם את הדריפט constantly for 500 meters. איזה עבודה, היי, איזה עבודה. אחד המודים נשבט. אני אגיע לך למקום שלא יהיה לך קשה זית. אתה תגיד אותי כי אני לא כזאת טובה. וגם לנהוג וגם שמר בזינות. קשה זה קשה. אני עוד עשיתי יותר מדי דריפטים גל. No! Oh my god, Kevin will be so mad. I didn't wreck it, dude. It's fine. It was an illusion. It's all good. The car is fine. רגע, צריך להחליף ב... טוב, ליאור ינסה לנהוג ידני. אני יכולה לנהוג ידני רק באמיתי, לא במשחק, זה לא... זה לא עובד. זה עולה. פאקינג! הילוך ראשון! 70! כמעט. זה אותו מטורף! בא לי כזה באמיתי. It was Toto. אני צריכה פשוט לזו שאני אוכל להסתכל על הצ'אט. אני לא חושבת שהיא סדם שם, אבל אני חושבת שהיא לא בשבילי, אני לא יודעת. רגע, אני חושבת את מה שאמרת לגבי ריברדייל. אה, נכון, זה ב-Y וב-B. כן, יש פרק היום? לא, אין הפסקה בריברדייל. איפה הבאתי את ג'וי? כי ב-IMDB רשום שיש פרק ב-17 למרץ, ב-24 למרץ, ב-31 למרץ וב-7 ביולי. אבל יש שם יצאו להפסקה של השלוש פרקים האלה. של 4 חודשים שזה נורמלי, זה לי אופציה. הם יוצאים להפסקה אחת של השפקים האלה, אבל זה הפסקה נורמלית כאילו שיהיה פה.
סבבה יחסית עם הידני. שבהם היה אפשר לשרוף פה את המנוע, הייתי כבר סורף. לא, לא צ'ק, מי פה רוסי? מה זה רוסי רוסי? אני יודעת אנגלית, מה... זה לא... אני שאלתי אם אתה יודע שפה. אם אתה רוסי. ההורים שלך מדברים. היום יצא פרק. מחר רואים אותו. בום! יוס! Impressive driving. He wrecked the car, bro. Look, the windshield is gone. This is just very, very, very. כן, אבל עשית את ה... זה היה יותר טוב? לא יודע, זה קצת יותר קשה, כי אנחנו לא רגילים איזה... לא, אבל... שאלה אם זה היה יותר טוב. עוד עדיין קצת חלק. עוד בעיה, לא? איזה היה? מה? גר בדלס? נייס, איזה מגניב. אבל ועליי לגור שם. בכל מקום. רגע, לאן ליאור הלך? תופק. What is this shit? Where did he go? רציתי לשאול אותו משהו. One second chat. אבל כל פעם שאני צריכת במשחק הזה יש לי הרגשה כאילו המחשב שלי עומד להתפוצץ. היי, hey, מה הולך אורן? צ'אט, מה אתם רוצים להיות בצבא? וואה. אתה רוצה להיות לוחם פיקאצ'ו?
אני לא יכולה להתגייס? למה? תראו, אני אישית שמחה בשבילה שאת לא צריכה לבזבז את השנתיים האלה. אתם יודעים, אני זוכרת שאמרו לי שמה זה קשה לצאת מהצבא ולא להיכנס לצבא? והיה לי מלא חברות בשכבה שהיו ממש... לא ממש רזות, פשוט היו בתת משקל מסוים לעומת הגובה שלהם וכל הזה. ואשכרה אמרו להם, טוב, אתם לא מתגייסות בגלל זה? והן היו עצובות, ואני אמרתי לעצמי, בא לי גם להיות טיפה רזה, ואז לא להתגייס לצבא. והן לא היו רזות, בוא, כאילו, לא בקטע... הן באמת לא היו רזות. הן היו פשוט נמוכות יחסית. לא יודעת, ושטוחות כאלה, לא איזה משהו זה. אני גם עיוור צבעים. עיוור? מה הקשר אבל עיוור צבעים ללוחמה? כאילו, לא נראה לי שזה כזה... מפריע אחד לשני, לא? אני מקווה שלא מחלה... כאילו, משהו נוראי. זה על ידני. ואני כזה, אוקיי. שטוחות כאלה, מה? זה מה שהם היו, מה? יש לי לעשות. אבל מאיזה סיבה, כאילו... היי, עומר, מה נשמע? איזה כמה דברים, בבקשה להסביר בצ'אט? מה, למה יש כאן דברים? I mean, it can be a little cheesy. A little? שאת טכנית אני צריכה לסיים. אם אני רוצה להספיק לאכול. בוא לפה, אני צריכה מרוץ איתך בשביל לקבל דברים. איי, ביי ביי צבעים. איי, אני צריכה לתפוס את הבחור פה. מה, היא גדה בחורה? אוי, דאם, הוא 284, הוא ישבור לי את הצורה. כשאתה יכול לראות את הצבעים כאילו כמו שצריך, אז זה בעייתי. את המרוץ הזה? וזהו. ונראה לי נסיים את הלייב כי אני רבע רצת. אם אני רוצה להספיק לפני עבודה, צריך להכין אוכל. עכשיו נלך לעבודה רעבים. אתה מסיים את זה כבר? אני מנסה לא לעשות דריפטים, כאילו לנסות לנסוע ולא לעשות דריפטים. אני חושב שאני עושה עבודה ממש רע בזה. רגע צ'אט, אתם זזים ממש מהר. 95, 96, 97, 98, 99. מה, אתה עובד? אני עובד במפעל, מה קורה? קליפר. עכשיו אני הולך להכין לי המבורגר. יש המבורגר בבית, פשוט צריך להכין.
בואי אוברוואץ', הולכת לעבודה, מה בואי אוברוואץ', מה בואי אוברוואץ', הולכים לעבודה. טוב, צ'ט. לצערי, אני חייבת ללכת לעבוד. מקווה שנהנתם. רעב הרצח. נכין לי המבורגר, מקווה שיצא טעים, אני לא יודעת להכין המבורגר. שמעת ללייב לילי היום? תשמעו, כשאני חוזרת מעבודה, השעה 12. אני לא בטוחה שאתם ערים. מי פה ער בשעה 12, בוא נגיד ככה. 12 ל-1 כזה. יש מי שער בשעות האלה? בואי, רנסקייפ מובייל, what the fuck? מה זה רנסקייפ מובייל? האמת שלייב לילי זה משהו שהייתי רוצה לעשות ו... אני 50 אחר. אולי ביום חמישי נעשה את זה. אולי ביום חמישי נעשה את זה, אתם יודעים מה? אולי ביום חמישי. היום לא, כי גם לכולם יש בית ספר מחר, אני חושבת שיום חמישי, ככה ביום שישי לאף אחד אין בית ספר ו... יהיה סבבה. לא, לא, מחר, מחר אני חושבת. כי אני לא יכולה לעשות את הלייב בצהריים, משהו טוב שנעשה אותו בערב מחר. אני אתקן אתכם בדיסקורד בכל מקרה. יאללה, צ'ט, יום טוב לכולם. מקווה שנהנתם קצת מניט פור ספיד. בכל מקרה, יום שישי, נהיה לי נשחק. ולא רנטים, אני לא טועה. נמצא לנו כמה אנשים, מה הולך? שדו ובדיוק אנחנו מסיימים. יאללה, ביי, נתראה מחר, מקווה שנהנתם.